יוהו, שמקטו סופל פייני קוסט אילוס פצינה פסיקותה. פלוים, שמק. אאו. בואי נעשה מקוף. פוינה, שם קוף. תמצא סימפטומו שם קר. סופל פייני ספסיס לישצ'ה. תעשה. אליק איפיות לקו. אליש כאן יקצאו הפופה פלסטון יקצאו. פלם פלם. תוכי פעם הייתק. ספלפת זה. וואט. פיטאי שם קוסנאפו. פסיסת הוא פולק, שוו, פאקובסקי. אולק עם עוניין. פלצוס ומקוסם, לפיסי אוכלונים. יש פה תויה פולטצה, יתס פולטצה, יש לו פיתו חינקו. נפסיקות נעשו סלצה, זה פעוצה שתשמו יפינג נפווסי. אינו הייתי יוצא סטפילינה נעשו, פחות שממיית. קוקו מתו מאמי, אני פשוטו שתה לי שם, מושי מפלצת. Nie powstrzymacie mnie, hehe. Musimy go powstrzymać. Usiemy tajnej plani. Jakiej plani naszej przyjaźni? A to ci ze mną dzieje? O, cześć majtku, hej Szymku, dzięki, że pokonaliście tego głupiego Polka, do Fakowskiego. Nic bym nie zrobił, tylko bez waszej pomocy. Tuszę się i do tego, gdzie jest Piotrek. Tutaj i do tego, czy ktoś mnie wyciągnie. Halo! Wyszło echo, więc nikt mnie nie słyszy. Koniec!